שלום לחברת הכנסת שלי יחימוביץ', יושבת ראש מפלגת העבודה. שלום עודד. את שומעת את הדברים הללו. קודם כל, יהיה נכון אם אני אגדיר שאין שמחה כמו שמחה לידם של טייקונים שקורסים? אני בכלל, מה שאמרת עכשיו הוא לא רלוונטי לחלוטין לשיחה שלנו. אני חייבת להגיד לך, הקשבתי לרעיון הזה, אמא יש רק אחת, זה טבעי לחלוטין שאמא של נוחי דנקנר אוהבת את נוחי דנקנר. גם אני מאוד אוהבת את הילדים שלי, וגם אמא שלי אוהבת אותי ואת האחים שלי. אבל השיח הזה הוא לחלוטין לא רלוונטי. עם כל הכבוד לאהבת אם, שזה דבר שאני לחלוטין יכולה להזדהות איתו, אנחנו מדברים כאן על אנשים ששכר העבודה שלהם, שהם חסכו במשך שנים מעבודת אמת והפקידו אותו בידיו של נוחי דנקנר, השכר הזה הופך לאבק ברוח, והוא מועל בהם, הוא מועל באמון שלהם, הוא השתמש בהם בעסקאות ציבוביות, באימורים כפייתיים, בחוסר אחריות, בניצול ממש. החשבון הוא לא בין נוחי דנקנר ואימא שלו, אלא בין נוחי דנקנר והציבור הרחב שאת כספו הוא בזז בשיטתיות, והדבר הזה צריך להיאמר. הוא מוצג כאן כמו איזה גיבור הרואי שנאבק על הממלכה שלו, במידה מסוימת. אני רוצה לשאול אותך אם את לא חוששת שההסדר הזה שמדברים עליו עכשיו, שיבוא פתאום ג'רמי בלנק מקרן יורק, ויבוא חגי בדש מפסגות, והם ייקחו את הנכסים הללו שהצגנו בפירמידה הזאת שמרכיבים את IDB, מי אמר שהם יהיו טובים יותר מהתנהלותו וניהולו של נוחי? הם היו חייבים לעשות את זה בשלב הרבה יותר מוקדם. הם מעלו בתפקידם כשבהצבעות חוזרות ונשנות, הם הלכו עם נוחי דנקנר, עם עסקאות מפוקפקות, שיתפו איתו פעולה, אישרו את העסקאות האלה. עכשיו, סוף סוף, בדקה ה-90, הם עושים את מה שהם היו צריכים לעשות מלכתחילה, לעמוד בהתחייבויות שלהם, לחוסכים הפשוטים, שזה אתה, אני ואנשים הרבה יותר עניים מאיתנו, שכספם מושקע שם. למשל, כספי הפנסיה, את חוששת, או את חושבת שיש לי ממה לחשוש בנושא כספי הפנסיה שנמצאים בכלל ביטוח? קודם כל, בוודאי שיש לך מה לחשוש. תראה את שורת הדברים שהוא עשה, את האימורים הכפייתיים בקרדיט סוויס, את הקרקע בלס וגאס שהוא קנה עם תשובה, את חליבת הדיבידנדים חסרת האחריות. בוא נדבר על דבר אחד, הנה דוגמה אחת, שהיא לא נעשתה בתום לב. זה לא כשל, זה לא טעות, זה בעיניים פקוחות. עסקת גנדן ישראל, שבה חברת גנדן הפרטית של נוחי דנק, שלו אדם רגיל היה נקלע לחובות בגין החברה הפרטית שלו, הוא היה צריך למכור את הבית שלו. מה עשה נוחי דנקנר? זה היה לפני 3 שנים, אני נלחמתי על זה ואף אחד לא הבין מה אני רוצה, כן? הוא גם הצליח להשליט את כוחו על חברי כנסת, על מקבלי החלטות. מה עשה נוחי דנקנר כשהחברה הפרטית שלו שקעה בחובות? הוציא מהכיס שלו ושילם כמו בעל עסק קטן או בינוני רגיל? לא, הוא עשה ההפך. הוא אילץ את IDB לקנות את החברה הפרטית השוקעת בחובות, ולכן אילץ אותך עודד ואת מי שצופה בנו עכשיו לשלם את החובות שלו מהכיס שלנו. ואתה אמרת, אתה שאלת את גברת דנקנר אם יש חשש שנוחי יחזור הביתה כי הוא יישאר בלי כלום. אני רוצה להרגיע אותך, הוא לא יצטרך לחזור הביתה כי הרכוש הרב מאוד שלו והאושר המופלג שלו יישאר בידיו. הוא לא ישלם את המחיר, מי שישלם את המחיר יהיו החוסכים. ועוד משפט אחד ברשותך, אחרי החיים שכאלה שעשית לאימא של, של, של נוחי דנקנר, אתה יודע, זה כאילו, ממש בקצרה, מה עשה נוחי דנקנר? זה כאילו, אדם מאוד עשיר, ייקח 50 שקל לאדם עני ויגיד לו, אני אחזיר לך בעוד כמה שנים 100 שקל, ואז עוברות כמה שנים, והוא אומר, לא רק שלא תקבל 100 שקל, גם את ה-50 שלך לא תקבל. זה מה שעשה נוחי דנקנר, והגיע הזמן באמת לטפל בו. תודה רבה לך, חברת הכנסת שלי יחימוביץ'. תודה.